היום אני הולכת לדבר איתך על הזוגיות שלך. איך תכניסי שקט נפשי ורוגע למשפחה ולילדים באמצעות כלים פשוטים ופרקטיים שיעזרו לך ליצור לעצמך זוגיות יותר טובה, יותר חברית ויותר נינוחה מהזוגיות שיש לך כיום. אני רוצה לשאול אותך שאלות ובבקשה תעני לעצמך בכנות. האם את מתוסכלת שאתם רבים, שיש חוסר הבנה, מתח, שתיקות מעיקות, שאתם לא מדברים כמה ימים ואפשר לחתוך את המתח בסכין? את רוצה שהוא ישבור את הקרח, והוא ייקח אחריות, אבל הוא לא עושה את זה? את מרגישה בודדה בתוך הזוגיות הזאת? מה האווירה בבית? יש לכם ילדים? איך המצב של הזוגיות והאווירה במשפחה משפיע על הילדים שלך? הם מתוחים, רבים הרבה, קשיי תפקוד, בעיות חברתיות, בעיות בבית ספר, חולים הרבה? כל זה קשור למתח בבית. איזו דוגמה אישית את ובן הזוג שלך נותנים לילדים שלכם ואיך את מצפה שהזוגיות שלהם תראה אם את ובן זוגך נותנים להם דוגמה לא הכי חיובית? מאיפה הם אמורים ללמוד איך משפחה מתפקדת? מהאינסטגרם? מהאינטרנט? מסדרות של טלוויזיה? רגשות האשמה אוכלים אותך ואת מרגישה שאת אימא לא מספיק טובה, בת זוג לא מספיק טובה, אבל הכעס יוצא על בן הזוג שלך ולא עלינו, גם על הילדים, ולפעמים נכון שבא לך כבר להיחוד בלעדיו? כי הזוגיות כבר הפכה לאיזשהו אור מבחינתך? אני יודעת שאת מעניינת בכאב ואת לא יודעת בכלל מאיפה להתחיל את השינוי, אבל זאת לא אשמתך. אף אחד לא גילה לך שככה זה יראה ואת מותשת. וכל מה שאת רוצה, שיהיה קצת שקט, סדר בבלגן, שתפסיקי להרגיש במתח כל היום, ושלילדים יהיו כבר יותר בשקט ויפסיקו להטיש אותך. אני רוצה להציג בפניך פתרון קל, נגיש, זול ומיידי שיעזור לך לעשות סדר בבלגן. אני בטוחה שיש לך עומס בלתי רגיל, ומה הפלא? פעם כפר שלם היה לוקח חסות על גידול משפחה, היום הכל נופל עלייך, את מנסה לג'נגל ולא תמיד מצליחה. את מצפה מהפרטנר שיעזור והוא לא עוזר כמו שאת רוצה, והופך להיות לעוד גורם מפריע שצריך לנהל. אבל זה הרבה יותר קל ממה שנדמה לך. למה? כי גם לבין הזוג שלך לא נעים מהמצב הזה. גם הוא רוצה שינוי, גם הוא רוצה רוגע, נחת, שקט. את חושבת שכיף לו? גם הוא סובל. אני צילה שנר ויש לי ים ניסיון בייעוץ זוגי וקישור בין זוגות שהזוגיות התפוצצה להם בפרצוף והם רוצים לשקם. אני פרקטית ומאמינה בכלים פרקטיים והכנתי לך קורס כתוב קצר ופרקטי שיעזור לך לעשות סדר בבלגן ותדעי מה חשוב ומה לא. תביני איזה טעויות את עושה, איזה טעויות הוא עושה. תחזירי שליטה על החיים שלך, תובילי שינוי ותחזירי לעצמך את המושכות. כן, את לטוב או לרע המנהיגה של המשפחה הזאת, בין אם זה לא מוצא חן בעינייך, ובין אם זה ממש לא מוצא חן בעינייך. זה התפקיד שלך אם את רוצה את זה או לא. לגרר זה גרוע, להוביל זה מצוין. ואלה כלים שאני עובדת איתם עם זוגות אצלי בקליניקה, ואני רוצה לתת לך אותם במחיר מוזל ממש, יותר זול אפילו מאשר להיפגש איתי, והרבה יותר זול מגירושים, כעס, תסכול, עצבים ותחושת ייאוש ודכדוך. מדובר על שני קורסים כתובים וקצרים, תשלחו למייל שלך בעוד דקה מעכשיו, והם יהיו קרש הצלה עבורך עם הוראות הפעלה פשוטות וברורות ותדעי בדיוק מה לעשות ומה לא לעשות, ובנוסף טבלת צ'קליסט ותסכם לך את כל העניין בצורה ממש פשוטה וקלה. הקורסים האלה הם גם מעולים באבחון של הטעויות וגם של החוזקות בזוגיות שלך ושלכם, וגם מסבירים מה את צריכה לעשות. תארי לך שמישהו אומר לך את זה כבר ממזמן, כמה עוגמת נפש הייתה נחסכת ממך, מבן זוגך, מהנדים, מהמשפחה. את כל הפרטים וההשקעה תוכלי לראות ממש מתחת לסרטון הווידאו. אז מה את צריכה לעשות? ממש פשוט. את לוחצת לכפתור האדום. לא תצא שום פצצת אטום. תיקח אותך לעמוד סליקה מובטח, ולאחר שתשלימי אותו, תעוברי בצורה אוטומטית לדף ותמלאי את המייל שלך, ותשלחי לחץ, ותקבלי מיד את הקורסים המצורפים. תבדקי שזה לא הגיע לקידום המחירות או בטעות הגיע לספאם. עכשיו מביט, בעברה בנקאית, כל הפרטים מתחת לסרטון. אל תגידי לעצמך, שיור, זה מה זה חשוב, אני חייבת לרכוש את הקורסים האלה. אעשה זאת אחר כך, כי עוד 10 שניות את תקבלי מיליוני וואטסאפים, טלפונים, באתרות בפייסבוק ואת תשכחי מזה, נכון? כבר עכשיו, לחצי על הכפתור האדום, תשקיעי סוף סוף בעתיד של המשפחה שלך כי זה בידיים שלך. ואל תשכחי לספר לבן זוגך על הקורס כדי שגם הוא יקבל כלים, נכון? אז תלחצי עכשיו על הכפתור האדום ואנחנו נתראה אצלך במייל ממש בעוד דקה מעכשיו. ביי וחיבוק.